נעליים, שתי ביצים על המחבת וריצת 2000, כמה תורגמים מכאן מבעד לחלון, תחייכי, שוב הדופק עולה, זאת השמש שזורחת בירח מלא, והמוזיקה נכתבת לך ולא להמונים, וניסה איתה ביחד למצעד הפזמונים, יו! הקשב! מפקדת, מסדר ערוך ומוכן לפקדתך מפקדת. תפתחו שורות. באמת? מה זה הדבר הזה? תעמדו מיד! סגרו שורות. עונט. לשחרור המדריכה למסדר עם מטח להקשב. הקשב! שוחררים יום טוב. לא מבינה איפה הייתי אתמול. איפה? אודישן של כוכב הבא. די, באמת? כן, חושבים דווקא די התלהבו. תשאיר לי. רובל, למה אתה לא עובד? Don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. שירי, הייתי כבר בבית? לא, אני לא יצאתי. מה עכשיו, שנה וחצי לפח? בואי נצא אותו. בוא! מה קרה? אני לבד יושב לי, חושב לי איך נעמדתי, איך אתה איתי בלילה. איזה יצא איתה? מה נשמע? הכל בסדר? איך עבר היום? מה קרה? טוב, תגישי אליי, בסדר? מה נשמע, בנות? הכל בסדר? אור, איך היה לך המבחן? בסדר. יופי, תגידו, ראיתם את סולומון רובל? לא מוצאת אותם? היי. סליחה, סליחה. לאן אתם חושבים? לאן הלכתם? מה זה? אוכל, קדימה אוכל. אוכל? בשעה כזאת? מי נתן לכם אישור? מה זה צריך להיות? לא, זה לא בסדר. אתם ניגשים אליי בסוף היום. שתיכם, הבנתם? יום טוב. טוב לכולם, חבר'ה, מה הם מצלמים? תגידו, עשיתם שיעורים במתמטיקה? היה שיעורים? שיט! יהרגו אותי. היא שונאת אותי גם ככה. לא הולכת להעיף אותי. שכחתי, מהר להעתיק, מהר! וואי, בנות, תנשאלתי. מה את נועדת כמו פרה, יא פרה? כולם מרים עם כיסאות. לא, את גם לא הרים כיסאות. אתה לא מבינות מה לי עצמו, כן? תראו. איש אסחה ימין צור. מפקדת, המסדר עם מטח להקשב. הקשב? תפתחו שורות. למה את מאחרת? איזה יום
אבל לא רואים אותך. תנסים על המסדר. איך היה היום? בסדר. שרדנו. לא משהו. מבאס. טוב, מקווה שמחר יהיה יום טוב. סגרו שורות. בשחרור המדריכה, המסדר יימתח להקשב. הקשב? שיט, המדריכה. היי סלמון. היי. מה נשמע? בסדר. איך היה היום? טוב. סליחה. מה? למה אתה לא מדוגם? עכשיו הייתי שם. תגן את עצמך מהר, דבר ראשון. אני לא רוצה לראות אותך עוד פעם לא מדוגם. בסדר. כשאתה עם מדים אתה צריך להיות מדוגם תמיד. טוב. תגן את עצמך. ערב טוב. טוב. הופה! תראו אותי. בלבלת אותי רגע. קבלת המפקדת במסדר יימתח להקשב. הקשב? המפקדת, המסדר ערוך ומוכן לפקודתך, המפקדת. תפתחו שורות. הקשב? המפקדת, המסדר ערוך ומוכן לפקודתך, המפקדת. עכשיו? אתה שומע התחלה? אבל אני לא יצאתי! מה, שנה וחצי עכשיו לפח? נתקע לי. מישהו שבר ככה יד השבוע, תזהר. תשמע, בסדר. איך היה היום? טוב. סליחה. מה? למה אתה לא מדוגם? הרגע הייתי שם. לאן אתה הולך? תקשיב. צלם. קבלת המפקדת, המסדר יימתח להקשב. הקשב? מפקדת, המסדר ערוך ומוכן לפקודתך, המפקדת. תפתחו שורות. זה החלק מזה. זה היה, זה נגמר, אבל יש הרגשה שהסוף הוא תמיד התחלה חדשה. זה היה, זה נגמר, אבל יש הרגשה שהסוף הוא תמיד התחלה חדשה.